הראש שלו, זה הגוף, גברת. תכף נכין לו ראש. אני בינתיים מכין את הראש. אבא, תביא לי קרח. קרח? בואו. אבל קטן. קטנצ'יק. בשביל הראש שלו. תודה לאל. עכשיו נכין לו ראש. בואו ניקח שלג, נעשה עיגול. לא, לא. נו, קדימה, מי בונה פה? עיגול. תביא לאבא. איפה הראש שלי? הנה, נעשה לו ראש. כבר הראש הגיע? עכשיו תשימו לו עיניים מענפים ואף מענפים. מי אמא צריכה לצלם? איזה איש שלי. לשלומי מבסוט, רץ. לא קרה בכלל. אבא, את זה. בואו, תשים לו שתי עיניים את לו כבר. מה זה? גבות? זה גבות. הנה שתי גבות. עכשיו אני צריך פה שתי עיניים. שתי דברים עגולים לעין. אבנים אולי. אבנים. אבנים. מאי מאי, סתכלי לי, אמא. רגע, רגע, אני אצלם אותך, תחכי לי ככה. תראו את מאי, מאי. עיניים. רגע. אמא בצילומים פה. נו, שימי לו עיניים, כאן, מתחת לגבות שלו. אמיתי, לא להפיל אותו, אבל אמיתוש. רגע, אני אעזור לך, שנייה, צריך לעשות לו שקע. הנה, הנה, שקע, מר שקע. אבא, תשים. בואי נעשה לו מקום לעין, תזיזי את האבן. הנה, שקע. תזיזי את האבן? אוי, זה אבן גדולה מדי. כן, אבן ענקיסטית. תביאו אבנים משם יותר קטנות, שתי עגולות. יותר גודל. לא. עגולות? מה זה, עין כזאתי, עין כזאתי? כן, מה, חצי חצי. אף. אף עכשיו, אף ממקל. הנה, יש לי מקל. הנה, אבא שם אף, יש לו מקל. הלו. שתי גבות. עכשיו כדור. עכשיו משהו של החיוך. מה זה, איפה הפה שלו? אימא לי, לא עצמו לו פה. נו, אז קדימה, אבא. הוא נראה עצוב בלי פה, כי פה עושים חיוך. אני יודע לעשות פה. לוקחים, ענף. עושים אלינו ככה. הנה, חיוך. כן, אבל רגע, אני רוצה לעשות לו חיוך לפה. אמא שלך עשה אותו אליאן. מה רע? רגע. איפה זה? איפה אתה? אבא של טוב שלי. הנה, הנה, אתה, הנה. איפה אתה, אדוני? בקרצה לכלי! יופי. מה עכשיו המצלמה? אני לא חושב. עשה לך ריסטר. נו. שלומי, כיף לך בשלג, שלומי. שלום, שלומי קו. איפה שלומי? הנה, שלומי פה. עכשיו יש לו. עכשיו כדור. איזה כדור, אמיתי? כדור גדול. ומה נעשה איתו? לשחק. נו, אז תקדימה. נו. אני אזרוק על מי שלג וזהו. זה מה שנראה לי שאני אעשה. בואי נזרוק על מי שלג. מי, מי! עכשיו על אמיתי. אמיתי! ועכשיו על מי מי, מי מי! אמיתי! מי מי! אמיתי! תסתכל, תסתכל אותם. אמיתי!
אני צריך לראות אם המצלמה עלתה לי, אני צריכה צילומים פה. מזל שבאנו היום, מחר יהיה פה מפוצץ. שוב פעם. עמית השתחררה משנה שעברה. עמית השתחררה משנה שעברה. שנה שעברה היא לא הסכימה לזוז. טוב, מה עושים לחיוך? אין לי משהו לחיוך. כדור. כדור. נו, תשים כדור. אבל אתם לא עוזרים לי. אנחנו? רגע, אני רוצה. רגלי מסגלי. הנה כדור. וואו, יפה מאי. איזה צחוק. עמית, הנה כדור. לא, תשימי אותו ליד הבוי שלג. למה? סיימתי. ארצ'ה, מה זה חיוך? מאי, תגידי משהו למצלמה. משהו. כיף לך בשלג? אמא, בא לי להכין כדור. כיף לך? אמא, בא לי להכין כדור. רגע, אבל כיף לך בשלג? כן. אז תגידי, כיף לי. כיף לי. גדול חזק. כיף לי. הלו, כיף לך? אז תקפצי. לא. לא. שלומיקו. שלומי. האף שלך שלג. נו, בא לי לעשות כדור. מיי, מיי. נו, יאללה, בואי נבנה כדור. אבל בא לי לעשות כדור. גדול. הנה כדור. הנה, מה היא עושה? את רוצה כדור? הנה, מה היא עושה? רגע, אני רוצה לגמור לו את החיוך. שלומי מצא משהו, מה הוא מזרק שם? לא, זרקתי לו חתיכת קרש. יאללה, בוא נעשה לך כדור. הנה, עשיתי כדור. אוי, כדור. ומה תעשי עם הכדור הזה? נגלגל אותו. נו, אז תגלגלי. אבל קודם צריך להכין אותו. נו, אז מה, למה את לא מכינה? קשה. אז לוקחים ממקום אחר. אין קשה. קשה. אני אקח אולי מהשלג. הנה, בונים, מה זה? כן, ככה. גם מים היא בונה. יש למים מים נוזלת. יש לך נזלת? רגע, הנה, מה אם יש נזלת? לא קרבי. הנה, אני אשים אותו. שלומי שוכב על השלג. אתה מדבר, דימה. דברי. הנה, איש השלג שלנו. איזה חמוד. בואו נצלם אתכם עם בולי איש השלג. רגע, מה איתם? די מאחורי בולי איש השלג. אתם רואים אותו? מאחוריו, עמית היא גם תעמדי מאחוריו. תעמדי מהצד השני של מאי. אז לא יראו. יראו, לא, פה, היא הבולברלי. לא מאחורי מאי, ליד איש השלג. נו, עמיתי, עוד טיפה, תתקדמי. רגע, נחליף לו עין. לא נורא. עמיתי, תתקרבי אליו לאיש השלג. תחבקי אותו, הוא חמוד. מה אם יחבקי את בולי? לא, בעדינות, כמו מים, אתה רואה? הוא יחכה לנו פה כל השנה. מיי, מיי. תראו איזה חיוכי. ננקה אותך קצת, בולי. שתהיה לבן. רגע, נשים לו שתי אוזניים. אוזניים. הלו. אבא, אתה מפריע בתמונות. אוי. הלו, לא להפיל לו את הראש, מסכן. רחמים. מיי, מיי. חיבוקי לבולי. לא לש... עמית, תסתכלי לי, אמא. עכשיו לא בא לי. כמו שאני מרים רוצה לאכול. בא לי להכין כדור. נו, איפה הכדור שלך? בא לי כדור, בא לי כדור. הנה כדור. אז קדימה, תכיני. מה, בא לי, בא לי.
הנה כדור, זה מספיק גדול לך, את לא תצליח להסתובב איתו. הנה כדור. ויש שתכין לי גם כדור. מה? אבל אני כל פעם מתחרשת כדור. רגע. רגע נוציא לו פה. הנה כדור, יאללה, קחי כדור. כבד? לא. עכשיו למה היא כדור? הכי כבד. מה כבד? לא צריך כבד. תביאי לי שלג, אבל מה היא? אבל איך, איפה אני אשים? אני לא יודעת, את רצית כדור, כדור, אני הבאתי. אבל אני אשים ליד. ליד?